הרמב״ם כותב שסוד האושר בזוגיות הוא להכיר בעובדה שקיים שוני, קיים הבדל בין הצרכים הנפשיים של הגבר לבין הצרכים הנפשיים של האישה. אם שני בני זוג חשים בבית כמו שני ראשי ממשלה, כל אחד מושך לצד שלו, הם לא יצליחו. אבל אם הם יודעים, הגבר יודע שלאשתי צרכים נפשיים שונים, היא רכה יותר, עדינה יותר, קיבלה חושים שונים לחלוטין משלי, והאישה גם יודעת, בעלי, גבר, יש לו צרכים נפשיים אחרים. כותב הרמב״ם כך, יהא האדם מכבד את אשתו יותר מגופו. בענייני כבוד, הגבר מצווה לכבד את אשתו יותר מגופו, יותר רגישה, יותר עדינה, כל מה שנוגע להופעה מרשימה שחשובה לה, כל מה שנוגע למילה טובה, לעידוד, לשבח, למחמאה, לזהירות מעלבון, מפגיעה, מעקיצה, מילה לא במקום. הגבר צריך להיזהר יותר מהאישה. מכבד את אשתו יותר מגופו, ואוהבה כגופו, כלומר קשוב לצרכים הנפשיים שלה, כמו שהוא קשוב לצרכים הנפשיים של עצמו, כמו שהוא קשוב לצרכים של הגוף שלו. כל אדם מאוד קשוב לגופו, רעב, מחפש משהו לאכול, צמא, רוצה לשתות. אוהבה כגופו. לא נעים לה, לפעמים יש לה עדינות מסוימת, קשה לה להתבטא, לומר את מה שהיא באמת רוצה. תהיה קשוב אתה. אוהבה כגופו. אם יש לו ממון, מרבה בטובתה כפי ממונו. יהיה דיבורו עימה בנחת. הרמב״ם לא דורש מהאישה, תדברי עם בעלך בנחת, אף על פי שגם היא צריכה לעשות את זה. אבל היא יותר רגישה, אתה צריך להיזהר יותר. ולא יהיה עצב ולא רגזן. אם אתה עצוב או עצבני, אתה פשוט נועל אותה לחלוטין. לכן דווקא הגבר נדרש יותר מהאישה, לא יהיה עצב ולא רגזן, כי אלה הצרכים הנפשיים שלה בעיקר. לעומת זאת לאישה אומר הרמב״ם, תכבדי את בעלך ביותר מדי, יותר ממה שאת חושבת, כי יש לו צורך גברי להרגיש שהוא סמכות, שהוא חשוב, זה צורך נפשי בסיסי של גבר שאישה לא צריכה אותו בדרך כלל, אבל הוא כן צריך. לכן, תהא האישה מכבדת את בעלה ביותר מדי. תעשה מעשה על פיו, מהלכת בתאוות ליבו, מרחקת מה שישנה. כלומר, הכלל, תני לו להרגיש שהוא סמכות. יש הרבה נשים שלא מבינות את הצורך הנפשי של הגבר, מנסות לנהל לו את החיים, ואז הוא יוצא למלחמת עולם כדי להראות לה מי הגבר בבית, ואז הריב חוגג שם. לעומת זאת, אם היא שואלת אותו על כל דבר, נניח הולכים לקנות מקרר, והיא אומרת לו, תגיד לי, לדעתך מה עדיף, מקפיא למעלה או מקפיא למטה? בדרך כלל, מה גבר עונה לאשתו? מה שטוב לך. אז למה אני אשאל אותו? כשאת שואלת אותו, את מעניקה לו את התחושה, אתה קובע. והוא צריך את זה. זאת אומרת, כשאת שואלת אותו מה עדיף, הוא אומר לך, מכיוון שאני קובע, אז אני קובע שאת תקבעי. מצוין, שניכם מאושרים. הוא קובע שאת תקבעי, את עושה בשורה התחתונה מה שטוב לך. גבר שמקבל את האווירה הזו, את התחושה הזו, גם במקומות שדעתו תהיה שונה מדעת אשתו, הוא אף פעם לא ילך נגדה. תמיד הם ישבו לשוחח באווירה נעימה ויגיעו לעמק השווה. שיהיה בהצלחה.